היי, אני גילי, או ג'יל, מה שבא לכן. ברוכות הבאות לערוץ שלי. תודה למי שצפתה וחזרה שוב. היום אני אראה לכם את האיפור שלי, שזה האיפור היומיומי שלי, שאני מרגישה איתו הכי בנוח. אז אם בא לכם להישאר ולצפות, בשמחה, תהנו. עיפרון גבות של ג'ד מגיע צד אחד מברשת, צד שני בצורה סיבובית. אני לקחתי את הגוון הטבעי יותר, ממש כיף ונוח לעבודה, אפשר ממש לעבור על השערות, הקצה שלו דק, ממש נהנית מהמוצר, והוא עלה לי 40 שקלים. אוקיי, זה טרקוטה של גרלן, ברונזר שאני מאוד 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 אוהבת. שימו לב לאריזה המיוחדת של אריזת זכוכית, היא מסיבית, היא כיפית, יש בה מראה בפנים שזה מאוד מאוד חשוב, זאת אומרת אפשר לעשות איתה טאצ'אפים במהלך היום, זה מאוד מאוד נוח. היא מחולקת בעצם לארבעה גוונים, ככה שאפשר לבחור או גוון אחד או לעשות ערבוב של כולן. הכיף בזה שלא צריך להתאמץ, נותנים נגיעה במברשת וזה פשוט נותן אינטנסיביות של צבע. מאוד קל למריחה, נותן מראה מה, אני נהנית ממנו בטירוף. כיף, מה שאני הכי אוהבת בו זה שאין בו את הגוון הקטמטם הזה, זה גוון יותר טבעי של שמש ואין בזה את הכתום שקצת נותן לדעתי מראה פחות טבעי בברונזר. היא עולה 350 שקלים, המחיר המלא, לי הוא יצא קרוב ל-300 אחרי ההנחה. אז זו הטרקוטה. סומק של פופה, עלה לי 40 שקלים, גוון ורדרד, נותן מראה כזה מואר לפנים, כיף. אוקיי, אז אייליינר. רגע לפני שאני שמה את האייליינר, אני חייבת לשתף אתכם בסיפור. אייליינר הוא חלק בלתי נפרד ממני. אפשר לומר מילדות, אני זוכרת כבר אי שם, כיתה A, הייתי ככה גונבת לאמא שלי את האייליינר שלה, ומנסה מול המראה כל מיני צורות, ומסירה ומניחה ומסירה ומניחה. שעות הייתי פשוט עומדת מול המראה ומנסה כל דבר אפשרי. ולאט לאט הרגשתי שאני לא יכולה בלי אייליינר, זאת אומרת כל איפור שלי, ככל שגדלתי, האייליינר היה חלק בלתי נפרד ממנו. ואפילו אנשים שמכירים אותי קוראים לי כבר בשם ג'י ליינר, כי יודעים שבלעדיו אני לא אני. אני הולכת ברחוב, אנשים שואלים אותי, סתם מתחשק לי לשים רק צללית ומסקרה ולצאת ככה, בכל זאת לפעמים לא בא לך לעשות את כל טקס האיפור. אנשים פשוט שואלים אותי, גילי, מה קורה? את נראית שונה היום, וכנראה שזה משהו שבאמת כבר אנשים רגילים לראות אותי במראה הזה, אני מרגישה איתו הכי בנוח וזה באמת יוצא החוצה. כשאני בלי אייליינר, משהו חסר לי, זה כמו שאנחנו קונות בגד שהוא לא ממש אנחנו, אז אנחנו מרגישות לא בנוח, זה משפיע לנו על המצב רוח, זה גיל גלגל כזה. אותו דבר עם האייליינר. אם יש ימים שאני מטפלת אפילו מעושן ואני עושה רק תיחום שהוא לא ממש הקו שנקרא אייליינר, הקו המדויק הזה, זה יוצא החוצה, אני חושבת שזה יוצא החוצה, שאני לא במיטבי. אז אחרי שחפרתי לכם, אני אשים אייליינר. האמת שאני עושה כל פעם משהו אחר, פעם ישר, פעם עולה למעלה, פעם עובד, פעם דק, מה שבא לי באותו יום, מה שזורים לי באותו בוקר, אבל אפשר לומר שזה הטקס הקבוע שלי. אז לעבודה. אני מאוד מאוד אוהבת לעבוד עם ג'ל, הכי קל לי לעבודה, פשוט מחליק לי על העפעף, הוא עמיד לכל היום, וזה טעם. אייליינר של מייבלין, אייליינר ג'ל, מאוד שחור, לא צריך לעבור מספר פעמים, ישר נותן את האינטנסיביות של הצבע, מחליק על העפעף.
מאסקרה של ג'ייד, שהכרתי את האמת ממש לאחרונה והתאהבתי. כמו שאתם רואות, אין לי הרבה ריסים, אני פשוט עושה את העבודה. אתם מיד תראו, אין צורך להרחיב במילים. זו מאסקרה שבעצם מפרידה את הריסים, מעריכה אותם, ופשוט עושה אפקט וואו. חוץ מהמילה וואו אין לי יותר מדי מה להגיד, בתור אחת שאין לה הרבה ריסים וקצרים. כיפית, ממש כאילו עושה את העבודה, אני מרוצה. עלתה לי 40 שקלים וממש שווה כל שקל. עיפרון שחור של ג'ייד. אין לי יותר מדי מה להרחיב עליו, עושה את העבודה, עמיד. עלה לי 25 שקלים בלבד. וואו, והדבר המדהים הזה של אסטי לאודר. זה מוצר שהוא בעצם מגיע כמו גלוס. אני אגיד לכם איך קוראים לו. Pure Color Envy. הוא מין גוון כתום אדום, כמו שאתן רואות עליי. הקסם שבו, שהוא כמו גלוס, אבל בגלל המברשת, הצורה שלה, בעצם אפשר מאוד לדייק, אני לא שמה תוכם. הוא הופך להיות עמיד, הוא היה עליי 6 שעות, אכלתי, שתיתי, האודם לא יורד, קיבלתי מחמאות בלי סוף. אני הולכת ברחוב, אנשים עוצרים אותי, מה זה הצבע הזה, מה זה האודם הזה. אסטי לאודר, מה אני אגיד לכם, זה... התמכרתי. והוא עולה סביב ה100 שקלים, אני מבטיחה לחזור לכם בסרטון הבא עם מחיר מדויק, אבל הוא עולה סביב ה100. נראה לי ששכחתי משהו בכל זאת. איפה לי? נחשו לי מילים. תראי שלי. אמא. אופירי! את רוצה לראות מה קניתי לך? כן. בואי אליי. את רוצה לראות מה קניתי לך? כן. תראי. אוי. אני אבטיח. תראי! וואו! מה זה? זה חמוד? בר? ברווז. את רוצה לתת לו נשיקה? לברווז? כן. קדימה. הוא צוחק ממך. עוד פעם? כן. גם עשיתי כזה. ומה עוד עשית? כל מיני, אני לא זוכרת. זה חמוד. יש לך אודם על השיניים. ברגיל. וזה. יכולתי שקועה. עכשיו לי עם הנשיקה. אוי!